חזרנו. שני פסים כחולים ומגן דוד, הדגל שהנפנו כולנו היום על המרפסות והמכוניות, לא היה באופן מפתיע הבחירה הראשונה של הממשלה הזמנית ב-1948 לדגל ישראל. איך נבחר דווקא הדגל הזה? מסתבר שקדם לו הליך שדומה יותר לתחרויות כוכב נולד. הכתבה של ציון אנוס. ‫35 קילומטר של מדפים ‫קיימים בגנזך המדינה, ‫ובפינה קטנה נחבט מן העין, ‫נמצא אחד הסיפורים הפחות מוכרים ‫של החודשים הראשונים במדינת ישראל. ‫איך בחרו את הדגל? ‫אנו מכריזים בזאת ‫על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. ‫היא מדינת ישראל. כשבן גוריון הכריז על הקמת המדינה, תלו מאחוריו את הדגל המוכר של ההסתדרות הציונית. הדגל שליווה את התנועה הציונית מאז הקונגרס בבאזל ב-1897. כשהורד דגל המנדט הבריטי, זה גם הדגל שהניפו במקומו. אבל בין חברי מועצת העם שררה הסכמה. למדינה החדשה צריך דגל אחר. כשהוקמה המדינה הייתה תחושה שצריך לשנות את הכל. הכל מתחיל מחדש, ולכן גם חשבו שהדגל צריך להתחיל מחדש. כמה אנשים חשבו מה יקרה אם יניפו את הדגל הזה של מדשאי? יקרה כבר דגל מדינת ישראל על למשל בניין שגרירות במקסיקו או בניין שגרירות בצרפת. אז תהיה בעיה של אזרחות, של נאמנות כפולה. Within minutes after the declaration, in New York, Washington, Detroit, חברי הממשלה הזמנית רצו להבדיל בין דגל התנועה הציונית לדגל של מדינת ישראל, כדי לא להעמיד את יהודי העולם במצב מביך. הם חששו שאם יהודים ציונים יניפו בארצם דגל של מדינה אחרת, יאשימו אותם בבגידה. כך יצא לדרך המכרז הראשון של מדינת ישראל. מדינת ישראל, הממשלה הזמנית, מבקשות הצעות לדגל ולסמל המדינה. הצבעים תכלת ולבן, בגוף הדגל מגן דוד או שבעה כוכבים. לא הגבילו את התחרות, וכל עם ישראל יכול היה לפנות לענות לתחרות הזו. במכרז הראשון היו כ-400 הצעות. זו הייתה בעצם תחרות הריאליטי הראשונה במדינת ישראל. כולם השתתפו בה. הצייר ראובן רובין שלח הצעה מושקעת, כמוהו גם גרשום שוקן, עורך עיתון הארץ. מצד שני, תלמיד כיתה ח' מגבעתיים שלא הזדהה, הציע לכלול בדגל את גור אריה יהודה, סמל המלוכה שזוהה עם דוד המלך. כבוד שר הביטחון תל אביב, בהתאם להצעות להקמת דגל לעם העברי במדינת ישראל, מצאתי לנכון לכתוב לכבודכם את הצעותיי לדגל. בכל הכבוד, ידידיה רפאלי, בן 15, כפר גנים ב', על יד פתח תקווה. הייתי בשלהי כיתה ט'. היינו באופוריה, כולנו. חיינו את זה. התחרות הייתה מי תורם יותר. בגיל 15, ידידיה רפאלי היה צעיר מכדי להתגייס למלחמה, אז הוא ניסה לתרום בדרך אחרת. ובהצעות שלי סרטטתי את מה שאני חושב צריך להיות הדגל שכולל מגן דוד ושבעת הכוכבים, כשאז הרצל בשבילי זה היה אגדה. הרצל הציע דגל שהרקע שלו לבן עם שבעה כוכבי זהב, שכל כוכב זהב מסמל שעת עבודה של פועל עברי במדינת היהודים לכשתקום. רוב הפונים אכן ניסו להגשים את חזונו של הרצל. היו כאלה שהלכו רחוק יותר והציעו דגל עם תמונתו של חוזה המדינה. אחרים הכניסו להצעה את שיח הצבר, הסמל לילידי הארץ. בכל אותה עת זכרו מתנהלת מלחמת העצמאות. סקיצות מהירות אלה הגיעו מהחזית. משום כך לא היה באפשרותנו לשלוח עבודה נקייה. כך התנצלו רוטשילד את ליפמן, מעצבים גרפיים ששרתו בחטיבה 7, גדוד 71 בצבא. השתדלנו מאוד למצוא משהו מתאים, ואני חושב שמה שעשינו היה טוב. ב-13 בספטמבר 1948 הושבע דוקטור חיים ויצמן כנשיאה הזמני של המדינה. בינתיים שתבינו, המדינה מתנהלת פשוט בלי דגל.
ארבעה חודשים אחרי הכרזת העצמאות, אפילו בהשבעת הנשיא, באולם אין דגלים, רק תמונה של הרצל. גם בקבלות פנים רשמיות, הקיר כמעט עירום, במועצת העם מתקבלות תלונות. אי אפשר להמשיך כך. אחד מחברי מועצת המדינה הזמנית אמר, מה אתם דוחקים בנו? על דבר כזה אחרי 2,000 שנה לא מחליטים ביום אחד. הממשלה הזמנית מקימה ועדה מיוחדת לנושא, שסוף סוף מחליטה להמליץ על אחת מההצעות. כן, אם זה היה תלוי בממשלה הזמנית, זה הדגל שהיינו מניפים היום. חברי הממשלה המליצו על הדגל ובו 7 כוכבים, כמו שרצה הרצל. הנושא הגיע למועצת העם, הפרלמנט הזמני, ושם החלו הבעיות. יש כאן רעיון יפה על 7 כוכבים שמסמלים 7 שעות עבודה ביום, אמר משה חיים שפירה. אבל מה יקרה אם יום אחד נעבור ל6 שעות עבודה ביום? כל האנשים שישבו בוועדה, הם אמרו, מה פתאום חשבנו על הדבר הזה? הם קצת נבלו מעצמם? מנהיגי יהדות העולם פנו לשר החוץ שרת וביקשו להשאיר את הדגל המקורי. לא תהיה שום בעיה של נאמנות כפולה, הם הסבירו. בסופו של דבר, השיקול העיקרי היה הציבור. אזרחי המדינה לא התחשבו בוועדות או מכרזים. בכל אירוע הם המשיכו להניף רק את הדגל הישן. כוח של הדגל הציוני היה כל כך גדול, שאחרי כל התחרות הזאת, ואחרי כל העניינים וכל הבעיות של נאמנות כפולה או לא נאמנות כפולה, בסופו של דבר הוא חזר חזרה, והוכרז כדגל הרשמי של מדינת ישראל. קפה בתשרי, תו שינטט, 28 באוקטובר 1948. מועצת המדינה הזמנית מכריזה בזה, כי דגל מדינת ישראל הוא כמצויר וכמתואר להלן. רק 5 חודשים אחרי הקמת המדינה הוכרה סוף סוף מה יהיה הדגל שלה, ואז הקימה מועצת העם ועדה חדשה כדי לקבוע מה יהיה הסוג המדויק של הצבע הכחול של הדגל. היסטוריה